היי, אני נטע, ואני פניתי לקרן פולג במטרה להכין איזשהו סרטון יפה לבעלי, הולדת 40, וככה רציתי משהו מיוחד. קרן מיד זיהתה את הפוטנציאל האפשרי, מה אפשר לעשות עם סרטון ככה יפה. סרטון שזה 60 שניות קלעה בול לטעם שלי, לאופי של שנינו, שלי ושל בעלי. את כל השטיקים הקטנים של בעלי, את כל הרגעים המיוחדים, את כל ההתנהגויות האחרות קצת. אז עם הרבה סבלנות, קרן ישבה איתי ולאט לאט התחלנו לשלוף עוד ועוד דברים נחמדים ככה. ומ-60 שניות זה הפך לכמה דקות טובות. אבל הסרטון יצא פשוט מהלב. כולם היו ממש צחקו והיו מאוד מרוצים, הייתי ממש מסמר הערב. באמת, קרן, המון תודה. הצלחת לתת לנו מתנה מאוד מיוחדת, שונה, אחרת, יצירתית. את אשת מקצוע יצירתית ברמות, את מקצועית מאוד, את יודעת בדיוק מה הלקוח מחפש, את קולעת בול, יש לך הרבה סבלנות. ועל כך תודה, ונתראה בסרטון הבא, במתנה הבאה. אני כבר מחכה לזה.